נשיא האוניברסיטה, פרופסור קובי מצר, הנשיאה הקודמת, פרופסור חגית מסר ירון, נשיאת האקדמיה הלאומית למדעים, פרופסור רות ארנון, בני משפחתה של מירי, מומו, אורן, דינלי, דניאל, שלומי, עמיתיה של מירי, חבריי לאוניברסיטה הפתוחה. האוניברסיטה הפתוחה מקיימת מדי שנה את יום המחקר, בו מציגים חוגרי האוניברסיטה את פירות מחקריהם. יום המחקר הראשון התקיים בשנת 2006 והוא היה פרי יוזמתה של מירי. היא סברה, ש... ובצדק, כי מן הראוי לחשוף את מחקריהם המעולים של אנשי האוניברסיטה בפני הציבור ובפני חברינו לאוניברסיטה. השנה החלטנו להקדיש את יום המחקר למירי. הכותרת שלך, שלך מירי, מקורה בחתימה שמירי הייתה חותמת על כל מכתב, על כל פתק. חתימה שאיננה עוד. פנים רבות היו לה למירי. מירי של המשפחה, מירי של האוניברסיטה, מירי של הדקנט, מירי של המחלקה למדעי הטבע והחיים, של, מירי של המחקר, והסיכום של הכל, מירי הבן אדם. רק אישיותה של מירי יכלה להביא לכאן, לכפיפה אחת, אנשי אקדמיה מתחומי מחקר שונים, ביחד עם אנשי סגל מנהלי מהאוניברסיטה. מירי דיברה עם כולם בגובה העיניים, מירי נגעה בכולם. בנינו את תוכנית יום המחקר בעצה אחת עם מומו, בכדי לנסות ולשקף מקצת מפעילותה של מירי.